חממו מנועים, כי כל מה שרציתם לדעת על ג'יפים, מחנאות ושטח בתוכנית אחת. 4x4, בהגשת הראל משה, עכשיו ברדיו סול. יש לך. מאזינות ומאזינים טובים וקרובים שלנו כאן ברדיו סול, לנו בתוכניתנו 4x4 בשטח כמדי יום רביעי, ואיתי פה באולפן שוקי אברהם. בואו איזה רעש אצלך פסח, אבל על הזמן. מה אצלי? כן, לא נורא. אורחנו הבא, מאזינות ומאזינים, הוא רפי פסח. הוא מוביל טיולי שטח לרכבי סובארו במסגרת מועדון סובארו וחברים בשטח. ערב טוב רפי, מה נשמע? ערב טוב, מה נשמע? אנחנו, אתה יודע, שלומנו כשלום האומה. ככה, במסגרת המגבלות. בדיוק, ככה שוקי לימד אותי להגיד. הטיולים של המועדון, של מועדון סובארו, מיועדים למשפחות עם ילדים, כאשר כל הטיולים של המועדון נבנים ומתוכננים לרכבי סובארו. אני לא רוצה להגיד סובארו בלבד, אחי, אבל אתה יודע מה? סובארו. אז מה שאני רוצה לבוא ולהגיד לך, תראה, בוא'נה וואלה, זה נשמע נפלא רפי. ככה לא מתבלבלים בסוגי הרכב, מתאמים טיולים לסוג אחד בעצם של רכב, והחיים קלים. אז בוא, אתה יודע מה? בוא נתחיל. כמה זמן בעצם המועדון הזה קיים? בוא נתחיל משם ומשם נמשיך הלאה ונגלוש. המועדון קיים כבר אוטוטו 10 שנים. וואלה. הקמנו אותו הילד ואני לפני כ9.5 שנים. כן. וואלה, זה לא כל כך פשוט לכוון דווקא לסובארו. סובארו הוא רכב בשטח רך, ולא כל מסלול שאתה יכול לעשות בכלילות עם רוביקון, אתה יכול בכלל לעשות עם סובארו. אבל בשביל זה יש את רפי פסח, אתה מבין, כדי שהוא יתכנן, והוא יעשה טיול הכנה, והוא מכיר את המסלולים, ברור שאתה לא לוקח אותם על ההתחלה לקמריר. אני גם לא אקח אותם בסוף לקמריר. שקמריר יש רכבים אחרים. אתה צודק. לא... ואתה יודע מה, גם בקבוצה השנייה שלי, שזה רכבים ממילוך כוח, שזה שביל המדבר, גם שם אני לא מחפש את קמריר, גם שם אני מחפש את אותו קונספט של חבר'ה משפחות. לא, בדיוק, אתה צודק, אתה עושה דבר נכון, אתה מתאים בעצם את המסלול לאוכלוסייה שלך, וזה סבבה. נכון. אז אתה אומר שבעצם המועדון, כן, המועדון כבר קיים, אתה אומר, כמעט 10 שנים, וואלה. כן. זה יופי של דבר. תראה, במשך 10 שנים האלה, אם אני לוקח ואני אומר, אתה יודע מה, אתה לא יוצא נניח כל שבוע, אתה יוצא פעמיים בחודש. הרי במשך 10 שנים האלה, בטח כבר תחנת איזה כמה פעמים את אותם מסלולים, לא? או שאתה בא ואתה אומר לי, הראל, תאמין לי, עדיין יש מה לעשות. קודם כל עדיין יש מה לעשות. דבר ראשון, אנחנו יוצאים כל שבוע. לפחות טיול אחד כל שבוע. יש גם טיולים ארוכים, יש מסעות של 3-4 ימים, אבל כל שבוע יוצא טיול, לפחות טיול אחד. אם חוזרים על מסלולים, באיזשהו שלב חייבים, אנחנו מדינה קטנה, אנחנו לא ארצות הברית. ועוד על אחת כמה וכמה עכשיו המלחמה, אז בכלל צמצמו לנו את המלחמה, וגם ככה אנחנו מוגבלים בגלל סובארו שיש מסלולים שסובארו לא יכול לעשות, אז לראש מורידים אותם מהפרק. רגע, אתה יודע מה? בוא קצת ככה, בוא, איך אני אומר את זה? בוא ננסה להכשיל, אבל כאילו במובן הטוב של המושג. תגיד, קורה לפעמים שאתה בוחר באמת מסלול רפי, ופתאום אתה רואה, בואי, החבר'ה שלך מתברברים. זה לא מצליח לו, ואז אתה פתאום מבזבז שעות על זה שאתה צריך להתחיל לכוון את הרכבים, וזה פתאום הלך על הצד, וזה פרק צמיג, וזה עשה ככה. היו מקרים כאלה? היו מקרים כאלה, לא הרבה, לשמחתי. אנחנו משתדלים באמת להתאים את המסלולים ככה שגם נהגים לא מאוד מנוסים יוכלו להשתתף וליהנות. איפה שצריך לכוון, איפה שצריך לתת יד, עושים את זה. ברור, זה. אבל גם, תראה, בגלל שאני מכיר די טוב את הארץ, ואני מכיר את המסלולים די טוב, אז אני רואה שמסלול הולך לי לאט, חבר'ה מתקשים. לא ממהרים בשום... עושים איזשהו שינוי באמצע הדרך, לא קרה כלום, עדיין נהנים. נכון, תגיד, כמה רכבים אתם בדרך כלל, או אתה מוציא לכל טיול?
בכל טיול מקסימום, בטיול חד יומי מקסימום 12 רכבים, כן. ובטיול דו-יומי ומעלה מקסימום 8. כן. אני פשוט, אני רוצה את הקטע החברתי. אני מחפש את הקטע החברתי. שמן הסתם זה אתה אומר זה קורה בדו-יומי, כי אתה יודע... לא דווקא, נוצרות חברויות ונוצרים קשרים בין אנשים גם בטיולים חד-יומיים, וזה מסתכם בזה שבסוף הטיול, רגע, אתה בא לטיול ההוא, אני נרשם אליו, תבוא גם. אתה מבין, אנשים שמכירים בטיול, נדלקים אחד על השני, שומרים על קשר גם מחוץ למועדון. זה בטוח, אבל רפי, אתה יודע, כאילו, בתוך עמנו אנחנו גרים, וסובארו, יש לפחות, אתה יודע מה, 2-3 רכבים בארץ. אז יצא לך כבר פעם אחת להגיד, חברים, סליחה, הרשימה נסגרה. בוודאי. תראה, אצלנו הכל, אנחנו היום כבר עסק די גדול, אז כל הרישומים, הכל נעשה דרך האתר שלנו. ברגע שהרשימה נסגרה, זהו, אי אפשר להירשם. אנשים אבל מתבאסים, לא? מה אני יכול לעשות? אני מעדיף שהם יבואו לטיול אחר וייהנו, ולא תהיה איזו שיירה של 30 רכבים שכל מעבר שלוקח חצי דקה פתאום ייקח לנו שעתיים לעבור. אבל מצד שני אתה מכיר, הרי עוד הפעם, אנחנו מכירים את הדברים האלה. יש תמיד איזושהי קבוצה של חברים שאיך שאתה רק העלית תוך דקה הרשימה נסגרה, כי זו תמיד אותה קבוצה, אלא אם כן תבוא תגיד לי, לא, זה מגוון, פעם אלה ופעם אלה. האמת היא שאין, יש חבר'ה שנרשמים הרבה לטיולים. עכשיו, עוד פעם, קבועים כאלה. קבועים כאלה, כן. אבל זה לא ממלא טיול, זה ממלא 50% טיול. ותמיד יש 50% חדשים. הבנתי. או 50% זה כאלה שבאים פעם בחודש או פעם בחודשיים לטיול, גם זה יש. אבל אתה לא מגביל אותם, אתה אומר לאותם חבר'ה שאתה יודע שהם באים לך כל טיול, חבר'ה בחייאת, תעשו קצת הפסקה, בואו תנו גם לאחרים, תנו גם לחדשים להצטרף. לא, יש מספיק מקום גם לחדשים, אם אני רואה איזה לחץ מטורף על איזה מסלול, אז אני אעשה אותו עוד פעם. הבנתי. תגיד, איך אתה מתמודד, רפי, עם חדשים? אני מתאר לעצמי, תשמע, שישנם חבר'ה שקונים את הרכבים החדשים שלהם, והם רוצים להצטרף לקבוצות של טיולים, אבל אתה יודע מה, פתאום אתה רואה איזה אחד חדש, אתה לא מכיר אותו. אתה גם לא יודע מה המיומנות שלו, מה הוא יודע, מה הוא לא יודע. איך מתמודדים עם אחד כזה? כי אתה יודע, אני מתאר לעצמי, לא נעים לבוא להרים לו טלפון, להגיד לו, בוא אחי, תגיד, אתה יודע לנהוג, נהגת פעם על רכב שטח, מה אתה יודע לעשות? ואם אתה לא עושה את זה, הגעת לשטח, ואז אתה אומר, איך אומרים ביידיש, וואלה, אכלת ברוך, חבל על הזמן. קודם כל קורה. זה קורה. זה קורה דברים כאלה. תראה, המזל, או לא מזל, הצורה שאני בונה את זה, זה בעצם שרוב האנשים שמגיעים, לפחות בפעם הראשונה, זה חבר'ה שעשו אצלי איזושהי הדרכה. יפה מאוד. אני לא מחייב את זה, אבל זה יוצא ככה. רצוי. נכון. מי שעושה הדרכה, מכיר קצת את הרכב, מכיר קצת אותי, מכיר קצת מה זה הכוונה, אנחנו מסתדרים עם זה. אם לא, מישהו שאני רואה שמתקשר, מעביר אותו קרוב אליי, ובכל דבר הכי קטן נותן הכוונה. אז עובדים קצת יותר קשה בטיול הזה. עוד 2 טיולים כבר ידע לנהוג. תגיד, והם לא מתביישים, זאת אומרת, קודם כל אני מתאר לעצמי שבעצם לכל רכב ורכב אתה מצמיד מכשיר קשר, ואז מה, הוא לוקח את המכשיר קשר והוא אומר, רפי, אתה מוכן בבקשה להכווין אותי? קודם כל כן, אני בתחילת המסלול בתדריך, אני תמיד אומר שלא משנה כמה רכבים לפניך עברו וכמה זה נראה קל, אתה לא בטוח, תרים קשר, רפי, בוא תכוון אותי, אני אבוא לכוון. כן, זאת אומרת, זה לא, אנשים לא מתביישים. הרוב לא מתביישים, ואלו שמתביישים, מה לעשות, משלמים על זה בנזקים. במזומן. עכשיו, יש מקומות שאני מראש אומר, רגע, יש לי פה עכשיו איזה אקסלי, והוא צריך לעבור איזשהו מעבר שלא יגרד לי את הגחון, אז אני יוצר בצד, מסתכל, נותן לו הכוונה קטנה,
אם זה משהו יותר מסובך, אני נשאר לכוון את כולם. אם לא, תסתכלו אחד על השני ותעשו אותו דבר. צודק. תגיד לי, איך מסתדרים כאילו בתקופה הזו עכשיו של המלחמה, שפתאום צמצמו לנו את הארץ? אז מה, יותר לדרום, יותר לבקעה, לאן אתה מכוון את הטיולים שלך? עושים ג'אגלינג. כן, אני מכיר. בין המעט שנשאר לנו שזה לא שטחי אש, לבין שטחי אש שהצבא קצת מאשר לנו, אתה יודע, עם בקשות מיוחדות להיכנס. בדיוק, השטחי אש, שזה גם בעיה. אז ככה, אז גם צמצמו את השטחים, זה גם שטחי אש, ועכשיו לך תמצא לאן לנסוע לטייל. מוצאים כל הזמן. יותר קשה עכשיו שאין לי, אתה יודע מה, כל הקיץ הזה, אין לי את רמת הגולן, ואין לי את הגליל עם כל המעיינות. זה מבאס. כן, זה נכון, אבל בסדר, יש לך מקומות אחרים, אני מתאר לעצמי, של מעיינות. לא חסר, באמת, לא חסר. אין יותר מדי, כשהרי ירושלים זה בעיקר פרייבט. עמק המעיינות וכאלה שלשם עוד אפשר להגיע. כבר עשיתי בכל קונסטלציה אפשרית. בכל מיני ורסיות, כן. שאלת אותי לגבי אם לא נגמרים המסלולים. הם לא נגמרים כי אני משתדל לעשות ורסיות אחרות. פעם מהכיוון הזה ופעם מהכיוון הזה, פעם בקיץ, פעם בחורף, פעם לשלב את חצי מסלול כזה עם חצי מסלול כזה, כל מיני קומבינציות שיגרמו לאנשים להרגיש, וואלה, זה טיול אחר. תגיד, יצא לכם קצת לצאת את גבולות הארץ במסגרת קבוצתית עם הקבוצה? הספקנו לעשות פעם אחת ירדן, אבל נראה לי שיקח עוד הרבה זמן עד שנוכל לחזור לזה. איך היה באמת? מתי עשיתם את זה? לפני כמה שנים עשינו את זה בשיתוף עם עוד קבוצה ועם עוד מדריך, והוא הוביל למעשה את הטיול. היה נחמד, לא בדיוק הטיול שאני רציתי לעשות, אבל אתה יודע, מתפשרים. מתישהו נעשה משהו אחר קצת. מתפשרים. נראה לי שירדן כרגע זה ייקח זמן. לא, זה ברור שזה ייקח זמן. תגיד, יש למשל לפעמים דרישות מצד החברים, אתה יודע, כמו בכל קבוצה, יש לנו דברים דינמיים. אז יש קבוצה אחת שאוהבת מה שנקרא שבילי קקל, ויש כאלה שאוהבים זה לעשות גיחות לסופר וחזרה, ויש גם כאלה שאוהבים, אתה יודע, טיפה אקסטרים. איך אתה בעצם תופר כדי מה שנקרא לרצות את כולם? אז קודם כל לגבי הנושא של אלו שמחפשים שבילים מינוס, נקרא לזה, פתחנו עכשיו איזושהי קבוצה שנקראת ג'יפון בשטח, כן. ששם גם ג'יפונים 2x4 יכולים להצטרף. וגם הם יכולים לעשות, לא יודע, 6, 5 וכל מיני כאלה. אבל אבל אני מדבר לא על ה-2x4. מבחינת הסובארו? אני מדבר זה מבחינת הסובארו. יש כאלה, אתה יודע, שקצת השקיעו. אתה יודע, עשו איזושהי הגבהה קטנה, שיפרו את הרכב שלהם, והם אומרים לך, רפי, אתה יודע מה? בואו אולי תקים לנו איזושהי קבוצה של איזה 6, 7, 8 רכבים, ובואו מה שנקרא, בואו נעלה מדרגה. אז יש לנו קבוצה כזאת, היא נקראה בעבר פורסטר פרו, היום היא נקראת סובארו פרו, מאז שהתחילו לשפר גם את האקסלים. ותספר לי קצת עליהם, תספר לי על הקבוצה הזו, מה אתם עושים? זה קבוצה שאנחנו למעשה בשיתוף פעולה, אני לא יודע מותר לפרסם פה, אסור? אתה יכול להגיד, אז זה בסדר. אז זה בשיתוף עם הספיר. כן. תזכיר בבקשה להספיר שהזכרנו את השם שלהם, כי כשאני ארצה אותם לרדיו, שלא יספרו לי סיפורים שהם לא יודעים, שהם כן יודעים, וכל מיני כאלה בלגנים. אז כן, בבקשה. אני אשמח מאוד, כן. אנחנו עובדים איתם צמוד בהרבה מאוד, למשל, כל נושא ההדרכות. למעשה היום כל מי שקונה בהספיר מיגון, מקבל אצלנו הדרכה. בחינם. זה יפה מאוד. כלומר, אתה עושה שיתופי פעולה וזה נחמד מאוד. השאלה היא אם שיתופי הפעולה זה רק עם הספיר, או למשל גם עם היבואן. מה תורם היבואן לקבוצה?
עם היבואן פחות, הם רואים בי מתחרה בתחום של הטיולים. למה? כי יש להם קבוצה שלהם. יש להם את האדוונצ'ר, יש להם איזו קבוצה שלהם שהם עושים טיולים פעם במסגרת שלהם. האמת היא שאתמול הייתי בפגישה עם היבואן, ונראה, אנחנו חושבים על איזשהו שיתוף פעולה. נכון, אני חושב שזה לא מזיק, הרי בסופו של דבר, עוד הפעם, אני לא יודע מי זה הבחור ששם עושה כמוך בקבוצה השנייה, אבל גם אתה זה מייצג קבוצה, והם יכולים גם זה לצ'פר אתכם באותה מידה, כמו שהם מצ'פרים אחרים, לעשות את הדברים במשותף. אתה יודע מה, כמו למשל סתם, יוצא לכם לעשות חוצי ישראל רק שלכם? יוצא, כן. אתם עושים? כן, כן. כל שנה? אני עושה כל שנה, או חוצי ישראל, או בשנתיים האחרונות דווקא עשינו 4 ימים חוצי נגד. פעם אחת מבאר שבע לאילת, ופעם אחת מערד לאילת, וכל מיני כאלה. אני אגיד לך, יש קצת בעיה לעשות חוצי ישראל מלא עם סובארו, כי כל הקטע של השומרון הוא די בעייתי לסובארו. המסלולים שהם קצת קשוחים מדי לסובארו. אבל למה לעשות את זה שם? נניח, אם אתה מתחיל לרדת זה מבאר שבע, ואז אתה מתחיל לתת דרומה, אין שומרון. לא, אני אומר, כשאנחנו עושים חוצי נגב או חוצי ערבה... זה סבבה. אתה אומר אם אתה מתחיל מהצפון. אם אני מתחיל מהצפון, אז ובקצב סובארו גם עושים בקצב איטי. אני מבין, זה נכון. זה לא 80-90 קילומטר שהג'יפים הגדולים עושים. זה נכון, אבל אתה יודע מה, גם שם אתה לא חייב הרי לעבור את השומרון, אתה יכול לעשות את זה דרך הבקעה, אבל גם דרך הבקעה זה קצת מסובך. ואם אני עושה את זה, אם אני יורד זורקי, לא זורקים אבנים בכל מקום, לא זורקים, יש נשק. יש נשק. לא, מהבחינה הזאת אין לי בעיה. המסלולים עצמם הם בעייתיים מבחינת השטח. השומרון הוא קשוח. לסובארו הוא קשוח. כן, הבנתי, בסדר, אבל אני סומך עליך, רבי, שבעצם אם השומרון הוא קשוח, אז אתה יכול למצוא הרי מסלולים אחרים. אתה יכול לנסוע דרך מישור החוף. אז זה כבר מעריך, ואז אני צריך קצת יותר. בסדר, עשינו את זה כמה פעמים. התחלנו כמה פעמים, פעם אחת בנמרוד, ופעם אחת בטולה, ופעם אחת בראש הנקרא. וזה נמשך כמה? 5 ימים. כן. 5 ימים זה מהצפון, אבל אם אתה מתחיל את זה למשל בבאר שבע, בערד, אז הנה, עשינו 4 ימים מבאר שבע לאילת, בעקבות חטיבת הנגב במבצע שלמה. יפה מאוד, תגיד, ולינות, זה מעניין אותי תמיד, אני כבר בגיל כזה, אין לי כוח להשתחל לתוך האוהל. איפה אתם ישנים אגב? אני אישית, על הגג. חכם שלי. ומה היתר? אוהלים. מה אתה אומר? זאת אומרת, אין צימרים, עניינים וכאלה דברים, הכל בשטח. חנים לפעמים. אני משתדל למשל במסע כזה של 5 ימים, את היום האמצעי לעשות בחן. כן, אנשים רוצים גם להתקלח, אתה אומר, כן, הם רוצים להתקלח. אתנחתה, אפשר להתקלח כמו שצריך, לא מקלחת שטח. אבל מה שכן, החבר'ה אצלנו אוהבים לאכול. בוא נדבר על האוכל. בוא נדבר על האוכל. איך אמרת? כאילו מעניין אותך בעיקר הקטע החברתי של כולם. הקטע החברתי מסתובב סביב האוכל. מה אוכלים חברי סובארו בערב כשהם פותחים את המקרר? קודם כל... לא את המנגל, את המקרר. את המקרר? מה אוכלים מהמקרר? לא יודע, מוצאים את הבשר, לא? מוצאים את הבשר? לא, זה מציידנית אקסטרים תמיד. חוץ מהמקרר. לא, אבל באמת לומר כאילו... אז אני אגיד לך, הבנתי שהחבר'ה אצלנו אוהבים דברים יותר טובים, מוכנים להשקיע טיפה יותר, אז זה לא הקבב פרגית הרגילי. זה סטייקים, זה גוש בשר שמסתובב ככה על האש, זה פויקה, זה עופות שמסתובבים על האש, והשמיים זה הגבול. דגים על האש, כל פעם משהו אחר. עכשיו, כשאנחנו יוצאים לטיול למסע
של כמה ימים, בין אם זה יומיים, 5 ימים, לא משנה, אנחנו עושים קנייה משותפת של אוכל. כן. כמובן שב5 ימים אני מתרגל שמישהו יביא חלק מהאוכל באמצע הדרך. עוד דבר שאנחנו עושים במסעות הארוכים זה מאפשרים להצטרף באמצע. הבנתי, לא, חכה שנייה, זה לפני באמצע, אני רוצה עדיין באוכל. איך הכל מתארגן? אז יש את הפינה של המנגל, והוא שם לוקח את הבשר, זורק, עושה, סבבה. ומה עושים כל היתר? מה, דופקים טקילה, שותים ערק, זה מכינים את הסלט? מה, תאר לי קצת, איך אמרנו? אתה אמרת, זה הכל חברתי. כלומר, צריכה להיות שם איזושהי אינטראקציה בין האנשים. אז תקשיב, אז יש אחד שיש 2 שעל המנגלים, יש אחד על הפויקה, יש אנשים על להכין את השולחן, לסדר את השולחן. סלטים, עניינים וכזה, לא, סלטים, עניינים. ברור. בדרך כלל מביאים ירקות ודברים לא סלט מוכן, סלט מוכן יכול להחזיק יום. אתם חותכים הכל שם במקום. מכינים הכל במקום, טרי. איך מתארגנים איזה מבחינה טכנית, זאת אומרת, תאורה, כיסאות, שולחנות, כל אחד מביא את הציוד שלו ומחברים? כל אחד מביא את הציוד שלו, לי יש ברכב תאורה, אם זה חכה עם לד כזה גדול, ולד בר, ותמיד יש לכל, אתה יודע, בקטע הזה כל אחד אוהב להראות את הגאדג'טים שלו. בדיוק, למי יש יותר גדול? תגיד. למי יש יותר גאדג'טים? תגיד, המקומות שאתה חונה בהם, זה מקומות קבועים שבעצם אלה המקומות שאתה חונה בהם כשאתה נוסע, אני יודע מה, נניח למדבר, או לצפון, או למזרח, או שבכל פעם אתה גם מגוון, כשאתה יוצא לי יותר מיום אחד, איך אתה ממקם את המחנה? זה קודם כל תלוי במסלול. נכון. זה קודם כל תלוי במסלול. נכון. אני היום כמעט ואין חניונים שלא הייתי בהם, אז יש כאלו שאני יותר אוהב, יש כאלו שאני פחות אוהב, אני משתדל את היותר נחמדים, משתדל להתרחק מההמוניים. כן, חשוב מאוד, אתה צודק. משתדל שאנחנו נהיה איזה הקבוצה שלנו, מקסימום במרחק של 100 מטר עוד קבוצה, בסדר. אבל אתה יודע, אבל דווקא הקטעים האלה, רפי, אתה יודע, יוצרים עוד פעם איזושהי אינטראקציה, כי הרי בסופו של דבר כולם מכירים את כולם. אז פתאום זה מכיר את הקבוצה של ההוא של 100 מטר, והוא מזמין אותו לקפה, וזה פה וזה לשם, והוא צ'יק, פתאום כולם התחברו. נכון. אבל זה נחמד, אבל אני מסכים איתך גם שאתה אומר, חבר'ה, תנו לנו להיות עם הקבוצה שלנו, אנחנו אוהבים להתבודד. זה לא עניין של להתבודד, זה עניין שיש לנו את ההוואי שלנו. אם מישהו רוצה, אם יש קבוצה שרוצים לבוא להגיד שלום לשתות קפה, וולקאם, תמיד מסכים איתך. תגיד, אני רוצה, ככה זה נשאר לנו עוד איזה 1.5 דקות, תקלות בדרך. אתה יודע, יש להם הרבה מאוד קבוצות, רפי, שבעצם אחד מהחבר'ה הוא גם מכונאי, והוא לוקח איתו גם לפעמים קצת חלקי חילוף, למרות שאתם לא עושים דברים אקסטרימיים, אבל גם, אתה יודע, גם נסיעה בדיונות וגם נסיעה רגילה, יש תקלות לפעמים. זה קורה, אתה או מישהו מטעמך יודעים מה שנקרא להחזיק מפתח, להחליף צירייה, לעשות דבר כזה או אחר? תראה, קודם כל זה כמעט ולא קורה. רוב הרכבים הם יחסית חדשים. בשבילי מדבר הסיפור הוא שונה לגמרי. שם יש לנו תמיד מכונאי, וחלק מהחבר'ה המכונאים שעובדים בזה ומצטרפים לטיולים, ויש תמיד את כל הכלים ואת הכל. אני נוסע תמיד עם ארגז כלים באוטו. מה שנקרא לתת מה שנקרא עזרה ראשונה. מענה ראשוני ואפשרות לצאת מהשטח. במקרה הצורך גוררים. וגם ראיתי פה בתמונות שהעלינו הכוונות, גרירות קצת, רצועות, עניינים, דברים כאלה שאומנם הם בקטנה. אבל כן, אבל גם אותם צריך לעשות. אתה יודע מה, אני חושב שזה חשוב מאוד. לפעמים, אתה יודע, אמרתי שגם כשאתה לא צריך, תעשה. למה? תלמד את האלה שעוד לא זכו, אתה יודע, לחוות גרירות, עוד לא זכו להחזיק שקל ביד, עוד לא זכו לפתוח כננת. אפילו אם אתה לא צריך,
אתה יודע מה, תעשה מה שנקרא, כדי למען יראו ויראו, הנה, ככה בעצם מתפעלים, זה מה שעושים. זה אני עושה מדי פעם, שצריך כמובן, אבל בנוסף אנחנו גם עושים כל תקופה הדרכת דומות והדרכת חילוץ. אנשים מגיעים אגב? אנשים מגיעים, מאוד נהנים, לומדים הרבה, על הדרך הרבה רוכשים ערכת חילוץ. שיהיה להם באוטו. יפה מאוד. כי אתה יודע, הדבר הכי מבאס זה להיתקע, יש לך ערכת חילוץ, יגיע איזשהו ג'יפ שרוצה לחלץ אותך ואין ערכת חילוץ. זה נכון. תגיד, התכנסויות של המועדון שלכם, אתה יודע, בדרך כלל בימי שישי בצהריים, או אני לא יודע מה, לאו דווקא טיול. מחליטים בבן שמן, יאללה, עכשיו כל המועדון, בואו נפגשים. יש כאלה דברים? אנחנו עושים יותר לפני חגים, הרמות כוסית, יש לנו בין 2-3 בשנה סיורים במפעל של הספיר, שזה יום שישי כזה בוקר, עם ארוחת בוקר. איפה, במגדל העמק או פה? במגדל העמק, עם סיור במפעל, עם הסברים, יש לנו בשבוע הבא כזה. יום כזה, יש לנו הרמות כוסית לפני החגים, אבל פחות התכנסויות חברתיות, פחות הולך אצלנו. אני מבין. רבי פסח, ממועדון סוברו, מה נגיד לך? וואלה, כיף היה לדבר איתכם, אתם עושים אחלה של דברים, ואני יכול, אתה יודע מה, אני יכול ככה לצייר לעצמי ולבוא ולומר, החברים מאוד מאוד מרוצים מעצם הפעילות, ואתה יודע מה, רק תמשיכו, ושיהיה רק טוב. תודה פסח, להתראות לך. ביי ביי, תודה להתראות.